יורם היקר והאהוב, מזל טוב ביום הולדתך 55. ים של איחולים וברכות תאחל לך. תחל שנה וברכותיה. שתהיה מאושר ובריא, שתראה רק טוב והרבה, שתהיה מוקף תמיד באהבה, שכל הטוב שאתה עושה יחזור אליך כפל כפליים, שתרווה נחת ממשפחתך האהובה, שכל משאלותיך תתגשמנה, שתמיד יהיה בך הכוח לצמוח ולעלות, להתמודד עם קשיים ולצלוח אתגרים. יאיר אדוני פניו אליך ויחונך. אוהבת מאוד, דודתך האחת והיחידה. מזל טוב ליורם, אחי היקר, אני מאחל לך מזל טוב עד 120, שאלוהים ישמור עליך תמיד, שתמיד תהיה מוקף במשפחה הנהדרת שיש לך, שתמשיך להיות נדיב, טוב לב ורב פעלים, ושרק תהיה שמח, שיהיה לך רק טוב. יורם היקר, מאחלת לך המון המון מזל טוב, שיהיה לך בריאות ואושר והמון מזל, שזאת תהיה שנה שיפתחו הצ'קרות, שכל הדברים יסתדרו לטובה, חוויות, בילויים, הצלחות, והכי חשוב אושר, נשיקות. יורם אחי ורעי יקר, לא נתפס שאתה בן 55. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, שהעולם הזה יחזיר לך ולו קמצוץ ממה שאתה עושה לטובת החברה, לטובת המדינה, לטובת האחר. אני מחזק ידיך בכל המהלכים שאתה עושה. אני רוצה לאחל לך שתהיה מאושר במסגרת המשפחה עם נילי והילדים. ואני מאחל לנו ביחד עוד שנים ארוכות של חברות אמיצה והרבה מאוד חוויות משותפות. שיהיה לך מזל טוב ענק, אני אוהב אותך מאוד, מעריך אותך מכל הלב. מזל טוב ענק. יורם היקר, אנחנו כבר חברים 40 שנה, מה נוכל עוד לאחל לך שלא אכלנו כבר? מזל טוב, לא סתם. שתמשיך בדרכך, תהנה מהמשפחה המדהימה שלך שהקמתם, אתה ונילי. הקמתם מערכת יחסים, חברות ואהבה. תמשיך להקרין אור, תמשיך בנתינה. שיהיו מהיום רק בשורות טובות ורק אהבה ושמחה ואושר והגשמה, ושנתווכח פחות ונסכים יותר. אנחנו וכל עם ישראל אוהבים אותך, מזל טוב. טייק 271. קשה לקרוא מהדף ברכה למישהו שניחן ביכולת מופלאה לנאום בעל פה, ללמד, להרצות, לטעון, לשאת דבר תורה או לשאת דבר ברכה. לקלל בעל פה הוא עוד צריך הדרכה. יורם בן 55, וזה לא בעשה, כי ודאי שמתם לב שזה חמסה. בהתחלה חיפשנו במשנה ומצאנו שבין 50 לעצה ובין 60 לזקנה. אבל נו, בן 55 מה יעשה? עדיף שלפחות ייקח משקפי קריאה, כי אחרת זה יוצא בין 50 לעצה ובין 60 לזקנה. אבל אז אמרנו שנילי בטח תתעצבן, מה, אני כזאת מבוגרת וזה. אז ויתרנו, והחלטנו פשוט לתאר את האיש שבו כולנו התברכנו. לפני הכל ומעל הכל, באופן בהיר, ניכר וברור, איש משפחה אוהב, מחויב ומסור. וכשהמעגלים מתרחבים ומרחבי החוכמה, הידע והרוח נפרסים, מתגלים באיש רובדי מופת נוספים ומופלאים. יושרה ללא פשרות, מצפן מוסרי ללא סטיות, עמוד ענן ערכי, בור סוד של ידע ולב, תרתי משמע, ענקי. וכמו שיעידו חבריו הרבים, והטיב לנסח זאת שלמה המלך, החכם באנשים, איש רעים להתרועע, ויש אוהב דבק מאח. וכדי שיהיה חרוז, תמיד תזכור גם לזרוק את הפח. מברכים אותך מעומק ליבנו, שכל שתבקש לו יהי. מאחלים לך בקיצור נמרץ, חיים טובים. סניף עוד השרון, באהבה גדולה, נשיקות וחיבוקים. טוב, נדמה לי שהייתה לי איזה טעות בשוונח אחד, אז עוד פעם. לא, אין מצב. רגע, היום יש יום הולדת ליורם, ויש כאן 5 ילדים בקייטנה שלנו, שרוצים לשיר לו שיר. היום יום הולדת. 3, 4 ו... היום יום הולדת, היום יום הולדת.
יורם היקר, כפרה על הראש הקרח שלך. יורם, שמענו שיש לך יום הולדת השבוע, יום הולדת 55, חמסה או חמסין, חמסה חמסה, זה מספר מזל. יורם, אני רוצה לברך אותך בכל הברכות הטובות שיש, לברך אותך באריכות ימים, בריאות טובה. יש לך משפחה מהממת, אישה נהדרת, ילדים נהדרים. יורם, אתה יודע שבשבילי אתה חבר אמיתי, חבר של אמת. אתה עמדת לצידי בתקופות הטובות יותר והטובות פחות, ואני סומך עליך שאנחנו נמשיך להיות חברים לעוד המון שנים. יורם, מאחל לך את כל הברכות הטובות, אני אוהב אותך מעומק ליבי, וזה הכל. יורם היקר, הרבה מזל. טוב, ליום הולדתך. אנחנו אוהבים אותך. מאוד. מאוד. אתה מעורר השראה. ודוגמה אישית. ואנחנו בטיסה, והחלטנו לצלם כאן, כי השמיים בשבילך הם בכלל לא גבול. אתה מרקיע שחקים, ואנחנו לומדים ממך הרבה. ואתה האדם הכי מדהים שפגשנו בחיים. מזל טוב. מקסים, מזל טוב, אוהבים. יורם היקר, תראה, אתה כל פעם שנתיים אתה אחריי בכל דבר, אז מזל טוב ליום הולדת 55. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד לך עד כמה אתה איש מיוחד בעיניי. התמצית של ישראל היפה והערכית והשנונה והחכמה. גם כעורך דין אתה מייצג את הדברים שאני הכי מעריץ אצל עורכי דין, ואתה עושה דברים באמת, אין לי מילים. אני אוהב אותך, ונילי המדהימה שלך והילדים המדהימים שאתם מגדלים. אנחנו פה בצרפת, באלפים, ואני רוצה לאחל לך מכל הלב עוד המון שנים של עשייה ותרומה וערכים וחינוך ונתינה, ושתמשיך להיות כזה בן אדם מופלא. תודה רבה. מזל טוב, יום הולדת שמח. יורם יקר, מאחלים לך הרבה אושר, בריאות, הצלחה בכל מעשה ידיך. אתה חבר יקר, שתמשיך להגשים חלומות, ואוהבים אותך. אוהבים אותך יורם, שנמשיך לטייל ביחד, נסיים ביחד את שביל ישראל, וזהו, מזל טוב. מזל טוב. יורם, מזל טוב ליום ההולדת, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. תמשיך ליהנות מהטיולים שלך בארץ, בחול, להיכנס לכל מקום מהם חיים וליהנות. גם המשפחה המדהימה. כמובן שעוד פעם אני גם מאחל לך מזל טוב, 55, אחלה גיל, אנחנו צעירים בנפש וברוח, נמשיך לטייל יחד ונעשה חיים. יורם, האהוב שלנו. שתמשיך להזכיר לנו אירועים שמעולם לא קרו, אבל משום מה רק אתה זוכר את התאריך המדויק ואת השעה. שתמשיך לעשות ולהצליח בכל תחומי חייך, במשפחה, בקריירה ובנתינה האינסופית שלך. שתמיד, אבל תמיד תקלע את הסל האחרון. שנמשיך לשמור על החברות המופלאה שלנו. והכי חשוב, שתחשוב שזה אחת מעשרת הברכות הכי טובות. ever. אוהבים, אסף ורננה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. יורם, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב, אהבה גדולה, ושיהיה לך המון כיף ביום הולדת. ואנחנו אוהבים אותך, ואנחנו מחכים שתבוא ותצטרף אלינו. היי יורם יקר ואהוב, מזל טוב ליום הולדתך, חמסה חמסה, שכל משאלות לבך תתגשמנה לטובה. מדוע אנחנו אומרים את זה? מדוע אנחנו מוסיפים את הלטובה? כי אנחנו לא תמיד יודעים מה טוב לנו. אז שכל משאלות לבך תתגשמנה לטובה. אוהבת, דליה, ביי ביי. יורם יקירי, אני שמח שנודע לי שיש לך בעוד יום הולדת ויש לי הזדמנות לברך אותך. אז אני רוצה לברך אותך ואת נילי בכל הטוב שבעולם. אתם אנשים כל כך מיוחדים שמביאים כל כך הרבה שפע, ובורכתם במשפחה כזאת נהדרת שזכינו
להיחשף ולראות אותה. אני מאוד מאוד רציתי ככה, מחכה לה על הטיולים האלה ביחד, כדי לשמוע שוב את דברי חוכמה ולהתרשם מהחוכמה שלך. אז בסקוטלנד זה לא יצא, אבל אחר כך אני מקווה שבשביל ישראל זה כן יהיה. ובינתיים, כל הטוב שבעולם. היי יורם יקר ואהוב, אנחנו עכשיו חוגגים לך 55 שנה, וזה רק מזכיר לי שאנחנו מכירים כבר 30 שנה, זה חתיכת היסטוריה. אז יורם, מה יש לי לאחל לך? המון המון אושר, קודם כל כמובן בריאות, תמשיך להיות איש של נתינה, איש עם לב רחב, איש עם הרבה אמונה. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך פה מקוסטה ריקה, כרגיל אנחנו לא בארץ כשחוגגים לך יום הולדת, אז מאחלים לך המון המון מזל טוב. מזל טוב! מזל טוב, יורם, מזל טוב. יורם יקר ואהוב, אנחנו באמת לא מכירים הרבה שנים, אבל אני חושב שאין הרבה אנשים שיכולים להגיד שהלכו איתך כל כך הרבה קילומטרים ברגל כמו שאני יכול להגיד את זה. מאחל לך ביום ההולדת שלך, אני אאחל לך המון טוב והמון שמחה ונחת מהמשפחה המקסימה שלך, ולהמשיך עם כוחות לעשות את כל הדברים החשובים שאתה עושה למען עם ישראל. לך בכוחך זה והושעת את ישראל. ואני אוסיף גם בתאילנדית גם כן, כי אני פשוט נמצא בתאילנד עכשיו, ברכה מיוחדת, חמסה חמסה. שיהיה בשעה טובה ובמזל טוב. היי יורם, אח שלי, מזל טוב. מי קובע את הזמן? מי זה מחבר בינינו? תירך, הזמן עבר ואתה כאן עכשיו. ישלח לך אלוהים ברכה, וטל שמיים ממעל ושמש ולבנה יאירו לך. גיד מודה אני לפניך, אלך אל חי וקיים, אלוקי הנשמה שבקרבי עד 120, יורם. בושה, אז אתה חוגג יום הולדת 50, כבר לא גיל כזה קטן, עברת כל כך הרבה בחיים. אתה הצלחת, עשית כל כך הרבה דברים שאנשים אחרים לא מצליחים להגיע לחצי מזה. אתה בן אדם מדהים, אני כל כך שמחה שאתה אבא שלי. באמת, אין אנשים כמוך. כל כך כיף להיות איתך, כל מקום שאתה הולך אתה מוסיף לכולם ידע וחוכמה וזה. וכיף שאתה תמיד בא איתנו וכאילו רוצה שנלך למקומות ופעיל ותמיד במרכז וזה. ואני ממש שמחה שאתה אבא שלי, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. כמו שאתה תמיד אומר, אף פעם לא לאחל שתישארו, כמו שאתם תמיד לאחל שכל יום תלמדו עוד ועוד. אז אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם ואוהבת אותך, אבוש. אבא יקר, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אתה יודע כמה אני מעריך אותך, כמה אני אוהב אותך, כמה אתה משפחה לתפארת, האמונה שלך מעוררת השראה, מעוררת בי דוגמה. אתה בן אדם מדהים, נותן כל כך הרבה טוב לעולם, לנו, למשפחה, לכל המעגלים שסביבך. אתה מאיר אותם, באמת, יש לך נשמה, יש לך לב זהב, רואים כמה אתה קשור לאנשים שאליך, ואני יכול להגיד לך מכל האחים שאנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד מעריכים אותך, וכל מה שאתה צריך, אנחנו כאן בשבילך, ויום הולדת 55, שמח, יא סבא. טוב, אז לאבא היקר, אני רוצה לאחל לך, קודם כל מזל טוב, ולהגיד לך שאתה אבא פשוט מדהים, ואני כל כך שמחה שאתה אבא שלי, ואני כל כך אוהבת ומעריכה אותך ולומד ממך כל יום, ותמיד מספרת לאנשים עליך. אני באמת חושבת שזכיתי באבא שבאמת אני, כאילו לא, אתה פשוט מסוג האנשים שלא רק מדברים, אלא שהם עושים, ואז מדברים על מה שהם עושים, וזה הרבה יותר מוערך בעיניי והרבה יותר יפה בעיניי. ורק רציתי להגיד לך תודה על הכל באמת, כאילו אין דבר שאתה מחסיר ממני או לא נותן לי,
וזה הכי לא מובן מאליו שיש, אז תודה רבה, וזו זכות להיות הבת שלך ולספר עליך, ואני גאה בך בכל מקום שאני הולכת, אני תמיד מספרת מי זה אבא שלי ומי הוא ומה הוא, אז תודה רבה אבא, ואני אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך יום הולדת שמח, ואני אוהבת אותך. אבא, היום יש לך יום הולדת 55, וזו הזדמנות טובה להזכיר לך כמה שאני אוהבת אותך וכמה שאני מעריכה אותך. אני חושבת שהדבר הכי טוב שיכלתי לעשות בחיים זה להיוולד להורים כאלה, לאבא כזה שהוא מלא בטוב, בנתינה, בראיית האחר, בערכים, בשאיפה למצוינות, בלעשות כל דבר הכי טוב שיש, לא מפשרים על שום דבר, ובאמת למתוח את הגבולות של עצמך, לעשות כל פעם עוד משהו שלא חשבת ולא האמנת שתצליח לעשות אותו, ובאמת לגרום לי להאמין שאני מסוגלת להכל, ובזכות זה גם לפרוץ את הגבולות של עצמי. מעבר לסל הערכים הרחב שהענקת לי, אני רוצה להודות לך על כל הטוב והחום והאהבה שאתה הענקת ומעניק לי כל החיים, והלוואי שאני אדע לקחת ממך ולו קצת ממה שאתה נתת לי, ולחנך ככה גם את דור העתיד. אני מודה לך אבא על מי שאתה ומה שאתה, ואין לי ספק בכלל שמי שאני היום זה בזכותך ובזכות אמא. אני אוהבת אותך המון, ואני רוצה גם להזכיר לך שכמו שאני יודעת שאתה תהיה שם עבורי, לא משנה מתי, איפה, כל מקום וכל שעה בחיים, ככה גם אני תמיד אהיה שם עבורך, וכמובן כל הילדים, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מעריכים אותך, ותודה על הכל. אני מאחלת לך שתהיה בריא, הכי חשוב, שתהיה מאושר, שיהיה לנו טוב בקן המשפחתי שלנו כמו היום, שהכל ימשיך להישאר כזה טהור וטוב, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל דרכיך. תזכור שאני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. יום הולדת שמח אבא. אבוש, יקר שלי. וואו, יש לך יום הולדת ואני רחוקה ממך. והכי בא לי בעולם זה פשוט לתת לך חיבוק, חיבוק חזק, חיבוק דוב, ולנשום ולהרגיש שאת החיבוק של אבא. זה ממש מה שבא לי. וגם היום יום שישי ואת הברכה שלך. ופשוט בא לי להיות איתך, לתת לך חיבוק. הרבה פעמים אני חושבת על זה, הלוואי שהייתי יכולה פשוט לטוס לישראל, לתת לכם חיבוק ולחזור. אז אבא יקר, אני רוצה לאחל לך מלא אושר ובריאות ושמחה, ותדע שאתה דמות השראה לכולנו, ואני באמת מעריכה אותך, ואני מרגישה שזכיתי כל יום מחדש ואבא כזה מדהים, ואני רואה את זה בחיים, כמה אתה מגיע, והרבה סיטואציות שיש לי בחיים שאני אומרת כאילו אבא היה עושה ככה, אבא היה אומר ככה, ולפי זה אני מתנהלת. השפעת עליי בצורה מטורפת אבא, הכי מטורפת בעולם, אתה ואמא, ובכלל המשפחה שלי, ואין לי מילים לתאר כמה אני אוהבת אותך, כמה אתה יקר, כמה אתה דמות השראה, ולא רק אתה אבא שלי, כי אתה פשוט בן אדם שמעורר השראה וטוב לב וחוזק ונתינה בכל מקום שאתה נמצא, ואין עליך. אני אוהבת אותך, ותודה. יום הולדת שמח אבוש. יורם היקר, מזל טוב, מאחלת לך את הכי טוב, לאיש הכי טוב, מגיע הכי טוב. אוהבת אותך, כולנו אוהבים אותך, הרבה יותר מאוהבים אותך, שמחים שאתה איתנו, גאים בך. אני מאחלת לך מכל הלב שהשנה הזאת, חמסה 55, תהיה שנה חדשה של התחדשות, של צמיחה, של פריצת גבולות, של כל הדברים שאתה רוצה לעשות ואוהב לעשות, ואתה כל כך טוב בהם. שנה של שפע, של ברכה, של אמונה, של הרבה טוב. אורי עושה לי ככה. היא רוצה שאני נגן לך, אז אני נגן. יורם!